אם אני בכלל... יש לנו שלוש אפשרות. אפשרות אחת, ככל שאתה יותר מרוצה באופן כללי, ככה תהיה יותר מרוצה באופן פרטי. אפשרות שנייה, ככל שאתה מרוצה באופן כללי, ככה תהיה פחות מרוצה באופן פרטי. אפשרות שלישית, שזה לא משנה בכלל, אחד והשני, אחד לא קשור לשני. מה אתה חושב? נכון, זה אפשרויות. זה מהות השאלה? אם רוב המציאות יהיה כרצוני, האם זה יגרום לכך שיותר דברים יהיו כרצוני, או שאולי להפך, אם אני אגיע למצב שרוב הרצונות שלי יתמלאו, אז זה דברים שעצבנו אותי עוד יותר. יכול להיות מצב שבן אדם מרגיש רע, והוא רוצה להרגיש יותר רע, בוא נסך, אבל אני מרגיש רע, הוא רוצה להרגיש טוב. אז ככל שהוא מרגיש יותר רע, ככה זה באופן כללי, ככה זה מגדיל את הסיכוי לכך שהוא ירצה באופן פרטי דברים ספציפיים כדי להרגיש פחות רע. יכול להיות מצב הפוך, שאני מרגיש רע, והוא רוצה לעשות שינוי בחיים. הוא יודע ששינוי בחיים יקרה רק אם הוא מרגיש עוד יותר רע. אז הוא מרגיש רע, ואז קורה לו משהו, ואז יש לו אופציה, רגע, לרצות את זה או לא, ואז הוא אומר, לא, אני לא רוצה לרצות את זה, אני רוצה לא לרצות את זה כדי להרגיש עוד יותר רע. לדוגמה. הבנת? אתה איתי? כן. ויכול להיות מצב הפוך, בן אדם נגיד מרגיש טוב. והוא אומר, אוקיי, אני רוצה להרגיש כמה שיותר טוב. הוא מרגיש טוב, מאוד טוב אפילו, 90% טוב, ואז קורא לזה משהו קטן, הוא אומר, אני חייב להרגיש טוב, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, כן, אני מפחד להרגיש רע. יש בן אדם הפוך, הוא מרגיש כל כך טוב. הוא אומר, לא, אני רוצה להוכיח למי שאני מרגיש טוב, שאני לא מפחד להרגיש רע. או אני רוצה להרגיש רע כדי להרגיש עוד פעם טוב. ואז קורא לזה משהו, ואז הוא אומר, לא, אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, למה? כדי להרגיש רע. זאת אומרת, זה שהוא הרגיש יותר טוב, זה גרם לרצות להרגיש רע. לדוגמה. לכן, מה האמת? האמת היא שזה משפיע לשני הסתרים. זאת האמת. ומי מחליט אם הבן אדם בסוף יחליט לפרש את זה לטובה או לרעה? אז זה לא תלוי בטוב או רע הכללי. זה תלוי במשהו אחר. במה שהוא רוצה. מי מחליט מה הוא רוצה? זו שאלה אחרת. זו שאלה כללית של מי מחליט לבן אדם מה הוא רוצה. אתה הבנת? מה אני אמרתי? מה שבאופן כללי הבנתי זה משחק לכל הכיוונים. נכון. לא, אבל אני מה שכל הבנתי, איך בכלל יש את ההפרדה הזאת? למה, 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 למה? יש בן אדם שמרביצים לו, והוא בכלא. יש אנשים שמרביצים לו, והוא לא בכלא. אותו מכה. שני מרגישים אותו דבר. תן לך דוגמה, יש בן אדם שמהבוקר הוא בא למכור משהו, אמרו לו לא. לא, לא, לא. מאה פעם אמרו לו לא. אגב, בפעם 101 אמרו לו לא. והוא לא רוצה שיגידו לו לא. אבל יש לו יותר רע, ברכאות, כי מהבוקר כבר אמרו לו 100 פעם לא. לעומת זאת מישהו אחר שגם אמרו לו לא, אבל מהבוקר אמרו לו כן. אז שניהם לא רוצים את הצורה, אבל הוא מצורף לזה גם כן רע כללי, והוא מצורף לזה רע פרטי. הוא רע לו רק מהסיטואציה, הוא רע לו גם בגלל הסיטואציה. אתה מבין? רגע, שרע לו מסיטואציה מסוימת, אז... רגע, רגע, קודם כל, האם אתה רואה את ההפרדה בין אני רוצה או לא רוצה משהו, לבסך הכל הכללי אני רוצה או לא רוצה את המציאות? אתה מצליח לראות את ההפרדה? אתה מצליח לראות את הקשר? בשניהם אתה רוצה או לא רוצה, אבל פה זה האם אני רוצה את כל המציאות? תקשיב, ראש הממשלה, עושים סקר. האם אתה מרוצה מכך ש... נתניהו צרף את ליברמן למפלגה. הוא רוצה או לא מרוצה? ויש שאלה כללית. האם אתה באופן כללי מרוצה... רגע, ויש שאלה נוספת. האם אתה מרוצה מכך שככה? האם אתה מרוצה מכך שככה? האם אתה מרוצה מכך שככה? האם אתה מרוצה מכך? שאלה. ויש שאלה כללית. האם באופן כללי אתה מרוצה מתפקודו של ראש הממשלה? כן, לא. מ-1 עד 10, כמה אתה מרוצה מתפקודו הכללי של ראש הממשלה? הבנת? שתי שאלות שונות. אתה איתי? יש שאלות פרטיות. תגיד לי, זה שהוא עשה את זה אתה רוצה או לא?
מזה אתה רוצה או לא, מזה אתה רוצה או לא, מזה אתה רוצה או לא, ויש, תגיד לי, באופן כלי, אתה רוצה בתפקודו? עכשיו, יכול להיות שיגידו לך אנשים, אני מאוד מרוצה בתפקודו הכלי, אבל מזה אני לא מרוצה. יכול להיות שיגידו לך, אני מזה אני דווקא מרוצה, בתפקודו הכלי אני לא מרוצה. האם יש קשר מחויב? לא. למה לא? למה? כשאתה שאלת אותי את השאלה, אתה הבנת עד כאן? כן. מה הבנת? שיכול להיות כאילו בהתנהגות הכוללת, אני כן, במדיניות הכוללת אני כן מרוצה. אבל ממדיניות, בסוגיה מסוימת אני לא מרוצה. אותו דבר כלפי המציאות. אמת? יכול להיות? אמת? מבין את ההקבלה קודם כל? מהחיים שלך באופן כללי, אתה מרוצה? X. מ-1 עד 10, כמה אתה מרוצה? אוקיי, ומזה שהבוקר קרה לך ככה, אתה מרוצה? יכול להיות כן, יכול להיות לא? יכול להיות מישהו שיגיד, כן, אני מאוד מרוצה מה שקרה לי הבוקר, אבל מהחיים באופן כללי אני לא מרוצה. אתה לא רואה את ההבדל? אתה רואה את ההבדל? כן, אני מבין את הידיעה. אז מה אתה שואל? מה אתה תמיה על מטורך? יש משהו שאני לא מובן לי. אבל אני אנסה לחדל לעצמי מה זה הדבר הזה שאני מבין. זה נראה לך שני הפכים אולי? כן, אולי זה נראה לי, אני לא מבין למה. לא... מה הבנת בכלל? מה הבנת? לא, שהבנתי שזה כאילו לא חלוט קשר. אין קשר. לא, אין שום קשר. לא, אין הכרח. יש קשר. כי אם בן אדם יגיד, אני מרוצה ב-100% מהתפקוד שלו, אבל מזה אני לא מרוצה, איך יכול להיות, אמרת, ב-100%. אם בן אדם יגיד, אני ב-100% לא מרוצה מהתפקוד שלו, מ-1-10 אני נותן לו 0, אבל אני מרוצה ממשהו שהוא עשה, איך יכול להיות? אם רק רע, איך יכול להיות שיש משהו טוב? אם רק טוב, איך יכול להיות משהו רע? אתה מבין את הקשר? כי מישהו יגיד, אני מבחינתי מ-1-10 נותן לו 0, אבל בזה אני נותן לו 8, איך יכול להיות אמרת 0? אתה מבין? אבל אולי זה הנקודה. זאת אומרת, שהוא אומר שזה טוב וזה רע, נגיד, זה לא בהכרח מתייחס לזה בכלל. כי אם זה נובע מהטוב הרע כללי, לא, זה לא בהכרח משקף את זה. הטוב הרע כללי הוא שיקול של הרבה רצונות, של הרבה סיטואציות. רגע, אז ביחס למקרה מסוים, שהוא אומר זה טוב וזה רע. זאת אומרת, לא ברור שזה בגלל הטוב הרע הזה. יכול להיות בגלל הטוב הרע האחר, הכללי. למי שהוא אומר שזה טוב וזה רע. כן. יכול להיות שזה לא קשור למקרה פה. בגלל שרע לו בחיים, זה טוב לו בחיים, אז אומר זה טוב על זה רע. לא, זה לא יכול להיות, זה יכול להיות גם הפוך, זה לא יכול להיות גם הפוך. מה אתה שואל? קודם כל, בוא נתחיל למושגים הבסיסיים. יש בנאדם שאומר, הכיסא הזה יפה, אבל החדר לא יפה. יש בנאדם שאומר, החדר יפה, הכיסא לא יפה. אתה מבין את ההבדל? פה כן, פה זה פשוט לי. נו, אז מה ההבדל? שמה משום מה... השאלה היא כזאת, האם זה שהחדר באופן כללי נראה לך יפה? כן. האם זה משפיע על כך שתחשוב שזה יפה או לא? או האם זה שהחדר נראה לך באופן כללי לא יפה? האם זה משפיע עליך שתחשוב שזה לא יפה, כן או לא? אתה מבין את הכוונה? כן, כן. זו שאלה אחרת. זה לא הטוב הרע הכללי והפרטי שאני מדבר עליו? כן, זה מה שדיברנו, אבל זאת השאלה בעצם. כן. מה אתה מבין? ש... אבל הוא במקרה מסוים חייב שיגיד זה טוב וזה רע, כאילו במידה מסוימת, אחרת... זאת אומרת, אם הוא לא יגיד על מקרה מסוים טוב ורע, לפחות במידה מסוימת, אז לא יהיה טוב ורע. אין אפשרות לא להגיד טוב ורע, חייב, הוא יכול להגיד 50-50, אבל יש טוב ורע. Okay. אין שזה לא טוב ורע בכלל. כן.
מה כן, מה כן, מה אתה אומר כן? תקשיב, אתה איתי? כן. עכשיו בוא תלמד משהו מעניין, תסתכל. כשאתה שאלת אותי את השאלה, אני רוצה להסביר לך איך, על מה אני, מה אני חשבתי כשאתה שאלת אותי את השאלה. כן. ואיך בעצם מצאתי לך את התשובה לשאלה. כן. אתה שאלת אותי שאלה, ויש שתי אפשרויות שמישהו שואל לך שאלה, איך למצוא תשובה לשאלה. כן. אפשרות אחת, ללכת להיזכר מה אני זוכר, או מה קראתי, או מה ידוע לי, או כל מיני סיפורים ועניינים. אפשרות שנייה, זה אפשרות שאני עשיתי. אתה שאלת אותי שאלה, האם כיצד זה משפיע על זה? אני קודם כל בדקתי, האם זה שווה לזה? אם לא, לא יכול להיות שיש קשר מחויב ביניהם לצד אחד. אני כאילו הלכתי למקום אחר, שאתה שאלת אותי את השאלה, אני לא הלכתי לבדוק במקרה הפרטי, רגע. אני כאילו, אני קודם כל הלכתי משהו הרי, אתה שאלת, תגיד לי, הטוב הרע הכללי, איך הוא משפיע על הטוב הרע הפרטי? אני קודם כל עשיתי בדיקה ראשונית עם עצמי, רגע, טוב הרע הכללי זה טוב הרע פרטי? או שזה שניים שונים? אוקיי, זה שניים שונים. אוקיי, אם זה שניים שונים, אז כבר ידעתי שהתשובה צריכה להיות שאין השפעה מחייבת, שיכול להיות שהטוב הכללי ישפיע לטובה או לרעה, והרע הכללי ישפיע לטובה או לרעה. אוטומטית כבר ידעתי את התשובה. עכשיו הייתי צריך לחפש למה זה נכון. אז חיפשתי למה זה נכון, ומצאתי למה זה נכון. וזה לא שאמרתי, רגע, בוא נתחיל לבדוק. האם שטוב לא, באופן כללי, האם זה מגדיל את הסיכוי של אותו באופן פרטי או לא? לא בודק ככה, זה לא מעניין אותי בכלל. רגע, ואיך בדקת שזה עוד אותו דבר? מאוד פשוט. רגע, אתה הבנת קודם כל? כן. מה הבנת? כאילו, קודם כל בדקת, האם הטוב והרע הכללי והטוב והרע הפרטי זה אחד לא? האם זה דבר אחד? האם זה אותו דבר או לא? האם זה דבר אחד? אם לא? אם לא, אז כבר היה לי את התשובה, כבר היה לי את התשובה. שזה אפשרי, כאילו. לא, כבר אני ידעתי שאוטומטית הטוב והרע הזה יכול להשפיע על הטוב והרע פה בשתי דרכים הפוכות. שכרגע שראיתי שהטוב והרע הכללי והטוב והרע הפרטים שונים, אז אוטומטית כבר ידעתי שהתשובה צריכה להיות, תקשיב, הטוב והרע הכללי, לא משפיעים באופן מוכר, אבל לטוב הרע פרטי. לטוב הרע כללי יכולים להשפיע לכיוון אחד, יכולים להשפיע לכיוון ההפוך. אחר כך הייתי צריך למצוא למה זה ככה, איך זה הגיוני. אז אמרתי, טוב, בוא נחשוב, אוקיי, אם רע לו מאוד, יכול להיות שהוא ירצה ככה, יכול להיות שהוא ירצה ככה. אם טוב לו מאוד, יכול להיות ככה. אבל זה חיפשתי אחרי, אני בא להגיד לך שאת ההסבר, אני חיפשתי אחרי שכבר ידעתי את התשובה. קודם ידעתי את התשובה שזה לא מחייב. עכשיו אמרתי, טוב, עכשיו אחרי שכבר גילו לי את התשובה. עכשיו את התשובה ברמת המהות, הבנתי כאילו את התשובה המהותית, הבנתי. עכשיו בוא נחפש את התשובה הפרטית. עכשיו בוא ניתן דוגמה, בוא נמצא את ההסבר לתיאוריה. אבל זה לא שאני חיפשתי את ההסבר. הבנתי, עכשיו איך? עכשיו, ואיך? רגע, מה הבנת? תסביר עוד פעם, מה הבנת? שלך? קודם כל בדקת אם זה, אם זה הקשר הוא קשר מחייב או לא. האם בדקת אם זה קשר מחייב או לא? אם זה מאוד אחת או לא. נכון. ברגע שראית שלא, אז אפשר שכן, אפשר או לא. יש השפעה הדדית לא הכרחית. נכון, בדיוק. עכשיו... אבל השאלה איך בדקת? איך בדקתי האם זה אותו דבר או לא? אז מאוד פשוט. ניסיתי לחשוב על דבר אחד, בלי לחשוב על ההפך של, בלי לחשוב על השני. אם הצלחתי, זה לא אותו דבר. אם הייתי רואה שאני בעצם חושב על אותו דבר, רק במילים שונות, אז הייתי אומר, לא, לא, זה אותו דבר. זה מחייב. יש, זה בכלל אותו דבר. אבל, לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד, האם רמת ההתאמה שבין הרצון שלך לבין המציאות, האם משפיעה על רמת צביעות הרצון? שלך המציאות. האם רמת צביעות הרצון שלך המציאות, האם משפיעה על תחושת העושר והסבל שלך? מה התשובה היא? שכן, באופן מחייב. למה? כי זה אותו דבר בעצם. להגיד תחושת הסבל, זה אותו דבר. זה נכון, זה הגדרה היא אותו, זה אותו דבר, רק במילים שונות. אבל טוב, אתה מבין, אני בדקתי, אמרתי, רגע, אוקיי, אני יכול לתפוס אותם כשני דברים שונים. אם כן, אז אין ביניהם קשר מחייב. מה הבנת? כי ברגע שאתה יכול לתפוס אחד בלי השני... האם אני מסוגל לדמיין
בן אדם שטוב לו משהו ולא טוב לו באופן כללי, כן? האם אני מסוגל לדבר בן אדם שבאופן כללי טוב לו ויש משהו ספציפי שמפריע לו? כן. אז קודם כל זה לא אותו דבר. שניים שונים. אם יש שניים שונים, אז אוטומטית אני כבר יודע שזה שטוב לו באופן כללי זה יכול לגרום שיהיה יותר טוב, יכול להיות שיגרום שיהיה פחות באופן פרטי. ולהפך. עכשיו הייתי צריך למצוא לך את ההסבר. הייתי? כן. למה אני מסביר לך את ההסבר הזה? מה אתה מבין? אני יכול ללמוד מזה שיטה גם איך. כדי שאתה יודע איך לפתור את השאלות האלה. יש לך שאלה, רגע, איך זה משפיע על זה? זה משפיע על זה? זה לא משפיע על זה? אוקיי, רגע, זה אותו דבר. אם זה לא אותו דבר, אז יש קשר לשני הצדדים. אבל מושגי הטוב בעריים הם לא אחד אצל האדם כל הזמן. מה? מושגי הטוב בעריים הם לא אחד אצל האדם כל הזמן. מושגי הטוב בעריים אותו מושג, אבל פה זה שונה. תראה, אם ברגע נתון, בוא אני אגיד לך את זה אחר, בוא נציג את הדברים אחרת. אם ברגע נתון אתה מאוד לא מרוצה ממשהו, אז אפשר לומר שבאופן יחסי אתה מאוד לא מרוצה למציאות באותו רגע. זה אותו דבר בעצם. אם ברגע אחד אתה יכול לחשוב רק על דבר אחד, אז זה בעצם אומר שאם ברגע מסוים אתה מאוד לא מרוצה ממשהו, זה אומר שביחס לאותו רגע אתה מאוד לא מרוצה למציאות. ולא יכול להיות שאתה מאוד מרוצה למציאות ושיש משהו שאתה מאוד לא רוצה. כי ברגע נתון, אם אתה מאוד מרוצה ממשהו, אז אתה גם מאוד מרוצה למציאות באותו רגע. למה? כי אתה חושב על המשהו הזה. ואם אתה חושב על משהו, המשהו הזה ממלא את מחשבתך. אתה 90% רוצה את המשהו הזה, אז אתה 90% רוצה את המציאות. בהנחה שנציג את הדברים, שבנקודה מסוימת בציר הזמן אתה חושב על דבר אחד. אז אם אתה ב-90% רוצה את המשהו, אז אתה ב-90% רוצה את המציאות. 90% אתה לא רוצה את המשהו, 90% לא רוצה את המציאות, וזה היה נוח. כן. אבל אם נציג את הדברים, שגם כשאתה רוצה משהו אחד, תוך כדי זה אתה יכול לרצות משהו אחר, ברגע נתון, אז במילה זה אומר שאתה יכול לצאת באופן כדי טוב לך, באופן ספציפי רע לך. תלוי איך אתה מסתכל. אם אתה מסתכל על רגע אחד, או על, לא על רגע אחד מדויק, אם אתה מסתכל על רצון אחד, ואתה אומר, הוא סך כל הדברים, אז אם אני מאוד רוצה אותו, אז מאוד טוב לי באופן כללי, אם אני מאוד לא רוצה אותו, מאוד רע לי באופן כללי. אם אתה מסתכל על פרספקטיבה יותר רחבה, אתה אומר, רגע, אבל רוצה או לא רוצה את הרצון, זה שנייה. אבל יש לנו 100 שניות. וב-100 שניות האלה יכול להיות ש-99% הוא רוצה, ואת זה או לא רוצה, או להפך. הבנת? כן, צד אחד זה ברור. אה? צד אחד זה... אם אני מסתכל על המציאות... אם אתה רואה שברגע נתון, כן, אוקיי, אז... ברגעים, כאילו, הוא רואה את המציאות, בכל רגע הוא רואה מציאות אחרת. אם בתודעה, זה לא על הרגעים, אם בתודעה אתה יכול לחשוב רק מחשבה אחת בזמן אחד, אז אם אתה לא רוצה את הדבר, אז אתה בעצם לא רוצה את המציאות. אם אתה רוצה את הדבר, אתה רוצה את המציאות, כי אין אפשרות לא לרצות משהו ולרצות את המציאות. אבל מצד שני, אם יש לך בתודעה רמות, לבלים מסוימים, אז אתה יכול להגיע למצב שאתה לא רוצה את המציאות, באופן כללי, לא באופן מוחלט, ועדיין באופן פרטי אתה רוצה את ההפך. אתה מבין? כן. מה הבנת? זה מעניין גם, כאילו מה יש? כאילו יש כמה... שקלול, כאילו שקלול של כמה מחשבות. הרגשה שלו זה שקלול של... עכשיו מה האמת האמיתית? שאם היית חושב, לא האמת האמיתית, אבל מה האמת? או האמיתית באופן יחסי. שאם היית חושב רק על דבר אחד ברגע אחד, גם לא היית יכול לרצות אותו או לא לרצות אותו. תתרכז טוב טוב. מה אמרנו? שאם נאמר שברגע אחד אתה חושב על רק מחשבה אחת, אז במילה, אם אתה רוצה אותה, אתה רוצה את המציאות, אם אתה לא רוצה אותה, אתה לא רוצה את המציאות. נכון. אבל האמת היא, שאם היית יכול לחשוב רק על מחשבה אחת ברגע אחד, גם לא היית יכול לרצות או לא לרצות משהו. וכדי להגיד אני רוצה את זה, אתה צריך בו זמנית לחשוב על משהו אחר שאתה לא רוצה אותו. אם אני לא רוצה את זה, אתה צריך לחשוב משהו שאתה כן רוצה אותו. זאת אומרת שבו זמנית, בשביל לרצות, אתה צריך לחשוב משהו שאתה לא רוצה. בשביל לא רוצה, אתה צריך לחשוב משהו שאתה כן רוצה. אז אני צריך לא חושב רק על מחשבה אחת.
ולכן יכול להיות שאתה מאוד רוצה משהו, ולכן את זה אתה מאוד לא רוצה. כן, אבל אתה יכול לחשוב את המקרפטי והופכו. אני מסביר לך משהו, אם המוח...